היי לכולם, כאן נעמה שיש ממאי פפה משה סטודיו לפיסול ועיצוב בעיסת נייר ברחוב כצנלסון 119 בגבעתיים. טיפ קטן לגבי עיבוי דברים שטוחים, במקרה הזה שיפוד עץ. אני רוצה לפסל רגלי ציפור, לא כפות רגליים אלא רגליים עצמן, ולצורך העניין אני רוצה שזה יהיה עבה יותר, גם כי אני רוצה את זה חזק יותר. זה כמובן יקבל גם ציפוי עיסה בסופו של דבר, אבל לפני העיסה אני רוצה לחזק את זה יותר, כי אחרת זה נשבר מאוד מאוד בקלות. אז הסיפורנו מתחיל בדף עיתון, אפשר דף אחד, אפשר כפול, אני במקרה הזה לקחתי דף כפול, ואני מתחילה, הטכניקה נקראת קיפול 5, ואני מתחילה בקיפול הנייר 5 פעמים, 5 קיפולים, כדי ליצור איזשהו עובי שיאפשר לי לעבות את השיפוד שלי בצורה אחידה ובלי מאמץ להשוואת נפחים לכל אורך השיפוד. אז קיפול ראשון, כאן מדובר בדף כפול, קיפול ראשון, קיפול שני. אם אתם שמים לב, אני משאירה קצת עודף כאן בקצה, וזה בגלל שכל קיפול טיפה מקדם את הנייר קדימה, ואז נוצר לי כמו מניפה בצד השני שאני רוצה להימנע ממנה. אז זה קיפול שני, קיפול שלישי, קצת יותר, קיפול רביעי, והקיפול האחרון, קיפול חמישי, 5 קיפולים. זה מתלבש על השיפוד שלי בצורה כזאת. הקיפול החמישי, למעשה הקיפול השישי הוא הקיפול שעוטף את המקל. ואני משתמשת בחתיכות מסקינג טייפ קצרות יחסית כדי להדק את העניין הזה. עכשיו, תלוי בעובי של השיפוד שאני רוצה. אם העובי הזה מספיק לי, אז אני אצפה אותו לחלוטין במאסקינג טייפ ואעטוף אותו בעיסת נייר, כי המאסקינג טייפ מגן על העיתון מחדירת נוזלים. אם השיפוד, העובי שלו לא מספק אותי, אני אמשיך לעבוד. במקרה הזה הוא לא מספק אותי, אני רוצה שכבה נוספת. אז אני שוב לוקחת דף כפול. כן? דף כפול. לא חשוב איזה עיתון, אבל אני כרגע בחרתי בעיתונים הסטנדרטיים, לא עיתונים של דף ראשי של סוף השבוע, אלא עיתונים סטנדרטיים. ואני עושה שוב קיפול, הפעם זה יהיה, לדעתי, 4 קיפולים יספיקו לנו. בדרך כלל השכבה השנייה צריכה קצת פחות קיפולים. 2, 3 ו4. דרכון אירופאי. בואו נראה. אני דואגת שהתפר של השכבה הקודמת יהיה מונח כלפי מטה באופן הזה. אוקיי? זה לא חייב להיסגר עד הסוף, זה בסדר אם זה לא נסגר עד הסוף. וגם את זה אני מהדקת עם מאסקינג טייפ, ואם אתם שמות לב או שמים לב, נוצר כאן ציפוי ממש אחיד. כשעושים ציפוי של שיפוד או חוט חשמל בעזרת עיתון שלא בטכניקה הזאת, אז או שנוצרות בועות אוויר בפנים והעיתון מאוד מאוד רפוי והחוזקה שלו נפגעת בגלל זה, או שיש כל מיני גבשושיות ומקומות שבהם זה פחות אחיד, יותר אחיד. אוקיי? אז רק בשביל ההשוואה תבינו, יש לי כאן 2 שכבות, 1 קיפול 5, 1 קיפול 4, וזה העובי שקיבלתי. את זה אני יכולה כבר לצפות לחלוטין במאסקינג טייפ ולשים על זה עיסה, כי העובי הזה מספיק לי. תודה שצפיתם, שיהיה יום נפלא.